הממשלה בראשותי מחויבת לבצע שינויים של ממש, להקל על יוקר המחיה ולתקן עיוותים חברתיים. אני מאמין שהשיח הציבורי שהתפתח והדיונים של ועדת טרכטנברג מייצרים לנו הזדמנות ייחודית לבצע שינויים אמיתיים ואחראיים בתחום הזה. ועדת טרכטנברג תגיש לי את המלצותיה בעוד כשבועיים. מעולם לא הייתה בישראל ועדה שפתחה שיח פתוח ורציני עם אלפי אזרחים. זאת ועדה רצינית, והיא תביא גם המלצות רציניות. אני מתכוון לפעול במהירות בהמשך להמלצותיה, ולשמור על האיזון הנכון בין רגישות חברתית ואחריות כלכלית. האיזון הזה שומר על כלכלת ישראל ועל מדינת ישראל ועל אזרחי ישראל ועל הרווחה בישראל. רק אם יש לנו כלכלה שלא מתחלקת ואינה נופלת ואינה קורסת, כפי שקרה לכמה מדינות מרכזיות באירופה, רק בדרך זו נוכל לטפל באמת בהקלה על יוקר המחיה ובתיקון אותם עיוותים, ואנחנו נעשה את שני הדברים. נשמור על הכלכלה ותקן את מה שדרוש לתקן.